וקולך מהפנט, צלצולך הטלפוני, שכנע אותי לצאת מהבית החם לרחוב הקשה אל העולם. התפתלתי כשקראת לי, אסור היה לי אז לפרש את סימנייך כאותות של אהבה. כבר שכחתי מתי עפתי ומתי את כל חושי איבדתי כאן. האם סבלב אני ביקשתי רק דברים שהם מקומות אבודים, סימנים של אש, חיי בתל אביב, הסדרים רומנטיים, התבוננות פנימית ומה שהאמנתי. כך יצאתי אל הלב. בבית החם זה קורה.